ידוע שהרב קוק והרב ציודה היו מקפידים מאוד שלא להשתמש במילים מסוימות בעברית, כגון חשמל ועגבנייה. מדוע אין אנו מדקדקים בכך? ב' מה היחס לאליעזר בן יהודה? האם צודקים אלו הטוענים שמכיוון שהיה כופר, אסור לדבר בעברית המודרנית, אלא כל אחד לשמור על מסורת אבותיו, יידיש, לדינו וכדומה? מה שגדול עולם נוהג להחמיר לעצמו, זה לא אומר שזו הוראה לכל אחד. באופן כללי בכלל, חומרות זה ליחידים. הוא לא אמר שאסור, השתמשו על פי רוב במילים אחרות. במקום חשמל אלקטרי, במקום עגבנייה טומטות, גם באנגלית אומרים טומטו, באמריקאית טומטו, כי A באנגלית זה A, אלא בלטינית או בצרפתית זה A, אז באנגלית אומרים טומטו ובאמריקאית טומטו. הקיצור, ולא, גם לא כל דבר אדם צריך לחכות גדולי עולם. עיין מסילת ישרים שער החסידות, שער משקל החסידות, איסור אין, כי המילה עגבנייה אמנם בשורש זו לא מילה נקייה, זה נכון, זה דומה לאגבים, זה בא מהצרפתית של עגבנייה, קראו תפוח אהבה, פום דמור. מה זה קשור לתפוח אהבה אני לא יודע, אבל ככה קראו לזה. אז זה לא מילה נקייה, אבל זה נקרא שנטמע, נעלם, אף אחד כבר לא יודע, אף אחד כבר לא שם לב, ואם זה נטמע מותר. כמו מנגינה של עבודה זרה, שאף אחד כבר לא יודע מאיפה זה בא, נטמע, כמו מה או צור יש או עתיד. אף אחד לא יודע, אז אין בזה בעיה. גם המילה חשמל, אף על פי שבאמת היה ראוי לא להשתמש במילה עגבנייה, והיו גם ש... אני חושב שגם ביאליק התנגד לזה. וחשמל זה שם של מלאך, אבל אנחנו לא משתמשים במובן הזה. אלא יש מילים שזה גם שם של מלאך וגם שם אחר. עיין ברמב״ם, הלכות יסודי התורה, פרק ב', רשימת 10 סוגי מלאכים, מדרגות מלאכים. ויש שמות מלאכים שמשמשים לדבר אחר, כגון אופנים. אז יש אופנים. רוח החיה באופנים, זה מלאכים, אבל יש גם באוטו יש אופנים, ויש אישים, אז יש גם איש, אליך, אליכם אישים אקרא, אז זה בן אדם,
יש גם שרפים. אז יש מלאך שנקרא שרף, ויש נחש שנקרא שרף. יש אלוהים, יש מלאכים נקראים אלוהים, אבל גם שופט נקרא אלוהים. גם גוי חזק, ויקרו להם בני אלוהים, נשים מכל אשר בחרו, זה גם אלוהים. יש לו אייל, כוח, כרוב. יש אצל הספרדים אנשים עם שם משפחה, כרוב, קירוב. לא, לא מתכוונים לומר שהם מלאכים. זה שם. שלא לדבר על מיכאל וגבריאל ואוריאל. גם הרמב״ם מונה בין שמות המלאכים אראל. מותר לבן אדם שיהיה לו שם אראל. לכן, וגם כשכותבים מיכאל, לא חייבים לכתוב מיכאל. או לשים גרש, כי זה לא שם של מלאך. זה הבחורה. זה הבחור נפגש עם בחורה לשידור. הוא אומר, מאיפה את בא? מבית קל. ולי קוראים קליקקו. לא, לא חייבים. אדם גר בבית אל, הוא לא מתכוון לומר שהוא גר בבית של אל. הוא גר במקום שנקרא בית אל. אבל הוא לא חייבים, ובוודאי אם אדם עושה אמבטיה, הוא לא חייב לשים גרש או לכתוב אמבטקה. בוודאי לא גרמניקה. טוב, קיצור. לכן, בעיה הלכתית אין. אבל גדולי עולם, הם מחמירים כל החומרות שבעולם, וכן יאה להם, אבל זה לא אומר שזה חומרות בשבילנו. באשר לשאלה השנייה, אליעזר בן יהודה. אליעזר בן יהודה הוא היה כופר, מצופה מבית ומחוץ בכופר. כשהרב קוק כותב לו מכתב, הוא לא אומר שלום. וכשהוא חותם, הוא לא חותם הקטן. לעומתו, גם עם כל הנבטנותו, הוא כבר לא קטן. אבל בכל זאת הוא ענה לו למכתבים. מכתבים שהוא שאל עניינים לשוניים, הוא ענה לו. אז הוא היה כופר, והיו לו גם זכויות. אני חושב בית ויטנברג, הוא היה שותף בגאולה של בית ויטנברג. שם. היו לו גם זכויות. וגם חסרונות, אבל אי אפשר לומר שבגלל שיש לו זכות שאחד ממקימי השפה לתחייה, אז יש לו זכות בזה. השפה העברית לא הצליחו לדבר. לא מדבר על האשכנזים. שזה היה זר לחלוטין. אבל גם הספרדים היה קשה. אף על פי שזה יותר דומה לערבית מאשר לגרמנית. אבל גם הספרדים לא דיברו. היו שניסו להקים את השפה לטריה, אברהם מפו כתב ספרות עברית. אבל זה עברית תנכית. ככה אפשר לדבר. ויומר האלם אל העלמה. זה בעיקר ככה אפשר לדבר. והיו אחרים שכתבו בעברית של חז"ל. אמנם חז"ל דיברו בעברית של חז"ל, אבל עכשיו זה לא זורם. ועכשיו העברית היא שפה זורמת. מדברים חופשי וכולו. אז יש לו זכות בזה. גם הבן שלו, איתמר בן אבי, הוא לימד אותו רק עברית, ולא הצליח לדבר, והיה כזה שותק, ואנשים עשו לו, אמרו לו, אתה עושה טעות, ובסוף דיבר. אז יש לו זכות בזה. אבל לא בגלל שהוא עזר להקים את השפה לתחייה, בארץ
אשכנזים דיברו יידיש, ספרדים דיברו יהודית ערבית, ולא הבינו אחד את השני. כשנפגשו אחד עם השני, בלית ברירה דיברו בעברית, סולט וכו' וכו'. עד שזה נעשה, שפה זורמת. במהר"ל, מלא טעויות בעברית. מה נעשה? אבל לא בגלל זה זה אוסר את השפה. משל, למה הדבר דומה? יש בית המרחץ, ומישהו שם, שם, זה במשנה, עבודה זרה, פסל של אפרודיטי, אלילה יוונית. אז היא אסור ירד לבית המרחץ. הם יאסרו עליי בית המרחץ? זה לא שהקימו בית מרחץ בבית עבודה זרה של אפרודיטי, אלא בבית מרחץ אמיתי שמו פסל של אפרודיטי. זה נקרא, הם באו ברשותנו, הם באו אצלנו. אז לא יכולים להיה לאסור. אני לא יכול להקים ישיבה בתוך כנסייה נוצרית. אבל הם יבואו נוצרים ויתקעו על הקיר בכוח השלטון צלב, אז אסור לי ללמוד בבית הכנסת בגלל שהם שמו צלב. אותו דבר גם במשנה שם. למה הקדוש ברוך הוא משאיר את השמש? זה מכשיל בעבודה זרה, אומרת הגמרא במשנה. אז בגלל השוטים אנחנו נשב בחושך? השמש היא טובה מאוד. הטיפשים משתמשים לרעה, אבל השמש היא טובה. הלשון העברית היא טובה מאוד. מה נעשה שאנשים לא הגונים שלחו בידיים? אז בגלל זה, זה אוסר את השפה העברית. אומנם האדמו"ר מסאטמר בספר לשון הקודש טוען שעברית, לשון הקודש, זה קודש, אסור להשתמש בלשון הקודש לדברי חול. אסור ללמוד תורה בעברית, זה בוודאי כולם מסכימים, אבל לדבר דברים יומיומיים, אסור לדבר בשפה אחרת. זה חידוש משונה הדבר הזה. רואים שהיה מצור סנחריב, רב שקה, עלה על החומה והעליב אותנו ושבר אותנו. הקצינים אמרו שלא ידבר בעברית, כי האנשים מבינים שידבר בארמית. מכאן אתה מבין שהעם לא ידע ארמית, הקצינים למשכלה ידעו ארמית. כמובן הוא דיבר בכוונה בעברית כדי לשבור את המורל. דיברו עברית. כל דבר דיברו בעברית, לא דיברו בארמית. כתוב, אדם הראשון דיבר ארמית. זה משל, לא, ודאי. רואים שכל הפסוקים, לא. אז הוא מסביר, רב רמי סאטמר. דברי קדושה, כמו שיש בתורה, אדם הראשון דיבר בעברית. אבל דברי חול, הוא דיבר בארמית. זה מדרש. אז זה לא כפשוטו. אפשר לדבר גם דברי קודש, דברי חול בעברית. עכשיו, העברית שלנו היא לא בדיוק לשון הקודש. אנחנו יודעים. אבל גם לשון הנביאים זה לא בדיוק לשון המקרא. ולשון החכמים זה לא בדיוק לשון הנביאים. איך כתוב? לשון התוספות מביאים. לשון תורה לחוד, לשון נביאים לחוד, לשון חכמים לחוד. בסידור משיב האורח, הוא מוריד הגשם, הוא מוריד הגשם. בתורה יהיה כתוב גשם, כי זה סוף פסוק. אבל כשאתה מדבר, אתה לא אומר, יורד בחוץ גשם? תגיד, אתה לא, מה קרה לך?
אז בסידור אשכנזי כתוב, או בורא פרי הגפן, ספרדים בורא פרי הגפן. אז הרב של ישיבת כיסא רחמים, הרב מזוז, הוא כתב חיבורים גדולים שהסידור הספרדי צריך לתקן, כי זה לא הדקדוק המקראי. וגם, וצריך לומר, משהו ברוך מוריד הגשם, ולא הגשם, ובורא פרי הגפן, ולא גפן. אבל זה חידוש. מה, כל הסידורים הספרדים, הם לא יודעים מה שהם אומרים? לשון הסידור לחוד, לשון חיברו אנשי כנסת הגדולה, זה לא אותו דקדוק. אז מה נעשה? גם הרמב״ם זה עברית אחרת. אז לכן, מה שאנחנו מדברים פה, זה עברית. אבל זה לא זהה בדיוק ללשון המקרא. מה אתה רוצה לדבר ללשון המקרא? ויומר האלם אל העלמה, מה יורה כלי השעות? נו, באמת, כוונה מה השעה? לא. אבל זה לשון הקודש של הלשון. מוסיפים מילים, מורידים מילים, וכן הלאה. מסכת נדרים. קונם קונח קונס. במקום לומר קורבן, אמרו קומן, קונם. קונם קונח קונס, כדי לא להיכשל קורבן לשם. אז יכניסו איזה מילה בעברית מדוברת, המכונה באנגלית סלנג, מסיבות של קודש וכו'. לכן, אין בעיה. אדרבה, תחיית השפה העברית זה חלק מתחיית האומה. כתוב במאמר של הרב ציודה, התורה והגאולה, בהתחלת הספר, נתיבות ישראל, זה עמוד שלם, לא לחינם, לא לחינם, לא לחינם שיבת ציון, לא לחינם בניין הארץ, לא לחינם, לא לחינם תחיית השפה. אגב, הוא אומר, לא לחינם הקדוש ברוך הוא שלח את החפץ חיים כדי לטהר את השפה יחד עם תחיית השפה, תחיית של השפה. כי זה פלא. חילוכות לשון הרע, זה חשוב מאוד. חורבן בית שני בגלל לשון הרע. אז עד החפץ חיים, אף אחד לא חשב לכתוב ספר הלכות לשון הרע. יש ברמב״ם, בפרק האחרון של הלכות דעות, פרק ז', כמה הלכות, וזה רבינו יונה כמה הלכות, וספר שערי תשובה. אבל למה אף אחד לא כתב ספר כזה? לא הגיע הזמן. מקום מין יכולו להתגדר בו. שרבינו הרב ציודה, זה יחד עם תחיית השפה. זה יפה מאוד לדבר בעברית. אבל צריך גם לדבר בצורה מותרת וכשרה. לכן במקביל עם תחיית השפה, לא במקרה, לא לחינם, הופיע חפץ חיים איך להשתמש בשפה. את לדבר ואת לשתוק וכולו. חומרת ניבול פה, אסור לנבל את הפה. עיין ספר תפילת ישרים, פרק י' ג', על החומרה הגדולה של ניבול הפה. לדבר דברים לא יפים, לא צנועים, וכו' וכו'. לכן, זה חלק מתחיית האומה. איך כתוב בעובדיה פרק, פרק שום דבר, יש רק פרק אחד. בהתחלה, אתה בזוי, בזוי אתה מאוד. חז"ל אומרים שאין לו לשון. עם שאין לו שפה הוא עם בזוי. אז גם אנחנו לא הייתה לנו כל כך שפה בגלות. אז באמת היינו בזויים. זה המטרה של הגלות, להיות בזוי. כשיסדו את הטכניון, אמרו שילמדו שם בגרמנית,
כי אז גרמניה הייתה המעצמה המדעית העולמית. אבל הסטודנטים עשו שביתה. אמרו, אנחנו רוצים ללמוד בעברית. זה היה נראה טירוף. כאילו אני אומר, נלמדו ביידיש, או בלדינו, לא יודע מה. והיה מאבק של הסטודנטים מתפשין. שש שנים אני חושב. תפרש עין וב, תפרש פבט, לא זוכר. הפסידו שנות לימודים. ובסוף הנהלה נכנעה, ולמדו בעברית, ובדקתי. לומדים טוב מאוד, מדע בעברית. מה זה פה? נלמד שם בגרמנית? Das ist ein Skandal. מה זה למד? נלמד פה בארץ בגרמנית. זה חלק מתחיית האומה שצריך לדבר בעברית. הרמב״ם אומר, פרקי אבות, פרק ב', הווה רץ למצווה קלה כחמורה. מצווה שאתה חושב שהיא קלה, ובאמת היא חמורה. והיא לדבר בעברית. זה מצווה חמורה, אתה חושב שהיא קלה. איזה מצווה? אז זה בספרי, אני חושב. ודיברת בם, שצריך לדבר בלשון הקודש. כלומר, זה סניף של לימוד תורה. כי אם אתה לא יודע טוב עברית, זה מכשיר אותך בלימוד תורה. אמנם אפשר ללמוד בתרגום בערבית או באנגלית, אבל זה לא לימוד. כלומר, זה לא דין עצמי לדבר מצווה עצמית. זה סניף של לימוד תורה לדעת טוב עברית. אחרת אתה לא מבין מה שכתוב. גם צריך ללמוד דקדוק עברי. ללימדתי וחומש במדבר, והלווים לא הותפקדו. אמרו לי, מה זה הותפקדו? קל פיאל, קל נפעל, פיאל פועל. מה זה הותפקדו? זה הותפעל. מה, יש דבר כזה? כן. אבל אנחנו יודעים שיש רק שבעה. שבעה נפוצים. אבל יש עוד שאנחנו לא מכירים. יש גם פעול. לא פועל, פעול, הווה שקוד ללמוד תורה, זה פעול. אז יש עוד, יש יותר משבע, לא זוכר כמה יש. בסדר, אז לא חייבים לדעת את כל הדקויות, וכולו וכולו. אבל אם אתה לא יודע טוב עברית, אתה גם לא מבין את התורה וכולו. כן, מי רצה לשאול? למה לא צורת אותיות מה? של התורה. למה לא אותיות של התורה? כי האותיות של התורה זה בשביל התורה. יש שטוענים, פוסקים, שאסור לכתוב דברים שהם לא תורה באותיות של התורה. עיין כרטיס ביקור של הרב ציודה באותיות רש"י. אגב, אותיות רש"י, זה לא רש"י המציא את האותיות של רש"י. רגילים לראות ככה רש"י. אבל למה זה כתוב באותיות רש"י? אי אפשר באותיות אחרות? לא, מדרגות. זה תורה, תורה. אני לא מדבר על גיטין. אבל זה מיוחד. אז אם כבר להחמיר, צריך להחמיר הפוך. עכשיו, אין איסור באותיות אחרות. התורה ניתנה בכתב אחר מאשר הכתב הזה. אחר כך הכתב השתנה בזמן עזרא. דכתיב משנה תורה, כתב שמשתנה. משנה, משתנה. אבל איך אתה משנה את התורה? ריבונו של עולם מראש אמר, סנהדרין כ"ב, שהכתב ישתנה. רק הוא לא אמר מתי. עזרא, עכשיו לשנות את הכתב. אם רואים במסמכים ארכיאולוגיים ישנים, זה כתב אחר, מלופף.
אז הוא מסביר בהקדמת עניה, שהכתב הקדום היה מלופף וקשה לקריאה. כמו אומרים כתב של רופאים שלא מבינים מאף מילה. למה? שלא נבין. למה לא להבין? כי צריך לשאול תלמידי חכמים, תורה שבעל פה. לכן הכתב הוא מלופף, ורק תלמידי חכמים מצליחים לפניה. אחר כך, ממילא התפזרו והתירו לכתוב תורה שבעל פה, אז עברו לכתב המרובע שלנו, כתב ליבונאה, כתב אשורי, אשורי במובן מאושר, מרובע, כדי שכולם יוכלו לקרוא. אבל קודם היה כתב אחר. אז השאלה הייתה, מה דין תפילין שנכתבו בכתב הקודם? ועכשיו שינו את הכתב, אז כולם צריכים לקנות תפילין חדשות. ככה כותב החזון איש. אבל הרב מנחם משה כשר אומר לו, קדושתן, לאן אזלה? זה לא יכול להיות שעד עכשיו היה קדוש, ופתאום זה לא קדוש. מעכשיו צריך לכתוב בכתב החדש. אבל אז, מה שכבר נכתב בכתב הקודם, זה נשאר בכתב הקודם. אז זה, אנחנו לא מדברים עכשיו על הכתב, וגם הכתב הרהוט, מה שנקרא, של אשכנזים, הוא לא זה של הספרדים, וגם אצל אשכנזים יש סוגים שונים. מדברים בעברית בהברה ספרדית. כמעט, חוץ מחט ועין וואב, זה הברה ספרדית. אבל הכתב הרעות הזה, זה אשכנזי. אמר לי פעם הרב הראשי, הרב ניסים, הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו. לא, לא. אשכנזים לא להיעלב, הוא אמר בחיו, יעקב הידיים ידי עשיו. כן. הרב, האם הסכמת האומה מקבלת על השימוש במילה מסוימת, זה מקדש את המילה? זה לא בדיוק מקדש את המילה טלפון. אבל זה... אתה רוצה לומר סך רחוק? ובמקום פיג'מה נמנמת? אני בנמנמת תענה לסך רחוק. תגיד, אתה מוכן לדבר נורמלי? אני לא יודע אם זה מקדש. זה מצטרף. אי אפשר לומר איזה קדושה על המילים. זה לא... אני לא יודע אם... מה זה יכול להיות? יש קדושה למילים. ואם אדם מדבר לשון הרע, אז יש קדושה בגלל המילים. זה הרמב״ם, בפירושו על המשניות. לא מצאתי לגוף טוב משתיקה. יש אנשים חושבים שאם שרים שיר בלועזית הוא לא שווה, ואם שרים בעברית הוא שווה. לא נכון. אפשר לשיר דברים יפים בלועזית, ולשיר זבל בעברית. זה לא, הדרב אומר, עוד יותר חמור, מה, לשון הקודש? אתה שר דברים מקולקלים. כן. כי גרו בארצות אחרות, מה אתה רוצה? למה, למה, למה? אנשים מדברים את השפה שכולם מדברים. בסדר, בבבל דיברו ארמית. ולכן הגמרא היא בארמית, הזוהר הוא בארמית, הכתובה בארמית, הקדיש בארמית, ספר דניאל בארמית, חלק מנחמיה בארמית. כי זה השפה שדיברו. אנשים לא הבינו שפה אחרת. זה נקרא שזה שפה לא חיה. זה שפה מתה. שפה מתה. אז רק מלומדים, תלמידי חכמים דיברו. זה אדם מושפע על ידי הסביבה. גם היום, אתה לא מדבר אותה עברית שדיברו לפני 50 שנה או 100 שנה. ואולי תדבר עברית מקראית. למה אתה לא מדבר עברית מקראית, או עברית מדרבנן, עברית מדורייתא, עברית מדרבנן? אתה מדבר כמו כולם, מה אתה רוצה? כן, מי רצה עוד לשאול? לומר מכל השאלות. ביחס לשאלה
יחס ההשוואה למילה שנטמעה, מנגינה שנטמעה. זה לא אותו דבר, לכאורה, כי מנגינה שנטמעה, אף אחד לא יודע מאיפה זה הגיע, אבל מילה, אדם יודע את הפירוש המילולי. אף אחד לא יודע. אתה חושב שמישהו אוכל עגבנייה, הוא חושב שהוא אוכל אגבים? אוכל עגבנייה ותן לי לאכול, זה לא... ומי שכן יודע. אז מי שיודע, אז עכשיו יש שני מובנים למילה עגבנייה. יש מילה מובן הפרי ויש מובן אגבים, גמרנו. וזה לא, לא קשור, אני אעשה שום קשר עם אגבים. זה גיירו. גיירו את המילה. מה, אפשר לגייר מילים. לא, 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 הם לא מגיירים מילים. העם